את ראשו של הגלבוע משהו צבע אדום. מן הלול מודיע גבר כי העיר היום. בת 60 פוקחת עין ונועלת נעלה, יום גדול ממתין בפתח, זה היום שלה. יום גדול עומד בפתח, יום צעיר וחדשני, מגהץ הוא את קומתיה ומוחק שני. הנה אמרתי. אמרתי שאני בא. ראית מה זה? מה? זה כאילו, אנשים בכל זאת באים, נוסטלגיה להאון. אחרי המון שנים, די, כל פעם אתה תופס אותי. וזהו, אז באו, וזה אמרו לי עובדים, וזה מוקדם מדי, ויהיו הרבה פקקים בדרך. בכל זאת באים. ראית מה זה יעלה, תצלם מישהו אחר. מאיה, הנה מצלמים אותך. תסתכלי למצלמה. קרין גם את, תסתכלי למצלמה. תגידי, חג שמח להאון. חג שמח להאון. יש לך במועדון תערוכת תמונות? מה הדבר הכי טוב שאת זוכרת מהקיבוץ? וואו, זו שאלה קשה. למה? כי היו הרבה? כן, הייתה תקופה טובה דווקא, אני זוכרת אותה לטובה. עבדתי עם הילדים הקטנים שנמצאים בתמונות פה, בפעוטון, אז הם היו, ואהבתי את העבודה, ואהבתי את הילדים, וזה היה כיף. דווקא מצלם אותנו, כל כך הרבה היינו דפוקות כמה ימים. כבוד דרך צלוטים. אני שונאת להצטלם, אבל לקראת שנות ה-60 אנחנו מוכנות. מתי גרת בקיבוץ? מיום העלייה, עלינו. איזה גרעין אתה? הגרעין של כפר גלעד. גרעין תל חי. גרעין תל חי, כן. גם הוא היה. בוא איתי. מה הדבר הכי טוב שאתם זוכרים מהקיבוץ? יש הרבה דברים טובים. החברות, היינו צעירים, הכל היה טוב. הכל היה טוב. גם מה שהיה קשה היה טוב. כמו שאמרנו, יש פנים שאתה תזכור ישר, ויש פנים, תלך. שמע, דברים גלילים, כן? זה בחיים כאילו... בחיים, לא הייתי זוכר אותו בחיים. לא, אין, גם אני לא. יש כאלה שהשתנו, יש כאלה שלא. מה, השתנתה? לא, זה החדשני כזה עכשיו, וזה במוד עכשיו. אתה הצלם שלנו? הצלם לנו. תגיד, למה כולם מתרגשים היום? אני לא מתרגשת בכלל. מתרגשים ונפגשים, יש כאלה שלא ראינו 60 שנה. אנחנו רואים פה תמונות יש פה תמונה של החתונה שלי. שמחזירים אותנו 2000 שנה אחורה. ככה זה. נכון, שמכירים אחד את השני. זה התמונה שלו, שהוא צעיר עם הבת שלו. שלך? כן, שם. כן. הנה, זה ילדה. זה אני. מה? כשהייתי צעיר, זה היה פעם. זה, פה. והבת של הקרחת, שלומית, איפה היא? הנה, זאת עם הקרחת. אני באתי כדי לתקן את הרושם, שלא יזכרו שכל מה שהייתי זה כזאת תינוקת קרחת. זאת האישה שראית שם עם התינוק בקרחת. אז עכשיו רגע, אז בוא נעשה שחזור. רגע, את צריכה להתכופף קצת. ואני צריך לגדול, לא? 54 שנים אחרי. ואיזה גרעין אתה היית? כינרתי. גם באותה שנה. לא, זה גם כן, מהמייסדים מינוס. לא. 3 חודשים אחרינו. חודשיים.
בבקשה להיכנס ולתפוס את המקומות בסוכה. ערב טוב, חג שמח, מזל טוב לקיבוץ האון.